שנדע ימים טובים יותר. שימים הפוכים יחלפו מהר. שיחזרו ימים של סדר. שנחזור לומר, הכל רגיל, הכל בסדר. שנשוב במהרה לשגרה. שיבואו ימים שקטים ונעימים. שנשמע בשורות טובות. שתמיד נדע לקרב לבבות. שיחזרו אלינו הכוחות. שירגעו מהר הרוחות. שנהיה תמיד מאוחדים באחווה הדדית. נתפלל לשלום הלוחמים. נתפלל לשלום הגיבורים. נתפלל שכולנו נהיה אמיצים ובריאים. אמן שבקרוב הכל יהיה טוב. ימים רגילים, כתבה ריקי זקן. ימים רגילים, אליהם אנו מתפללים. ימים רגילים, להתעורר בם מוקדם, לצאת אל העולם, לראות בחוץ יום מושלם. לפגוש חבר, לרוץ בדשא, ליהנות מיופיה של השמש. ימים רגילים פחות וירטואליים. ימים שנפגשים פנים מול פנים ורואים את הלבן של השיניים בחיוכים צבעוניים.
לימים כאלה מתגעגע כל ידיד ורע, להתראות בשמחות בלי מסכות. לימים כאלה מתגעגע, לימים רגילים, שהכל פשוט וברור, שהכל פתוח, לא סגור. ואפשר להתרחק מהחדר הרבה יותר מקילומטר ולהתקרב זו אל זה. העולם מתגעגע לזה. לימים רגילים שכאלה, כי ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. אז אם קורה ביום מן הימים, שימים רגילים נעלמים, דעו לכם שהם יחזרו, תמיד הם חוזרים. לימים רגילים, כולם מתגעגעים והם מגיעים. ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. צבעים ורגשות, כתבה ריקי זקן. כל צבע לציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. אדום נותן אנרגיות חיוביות. צהוב יביא אורות. כחול יביא מחשבות טובות. ירוק נותן טבע צומח וגדל. אפור יביא מסתוריות וצל. סגול לרוח. כתום ייתן כוח. לבן לריח. שחור בורח. כל צבע וציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה.